שלום תלמידות יקרות ותלמידים יקרים, ברוכים הבאים לשיעור כישורי חיים לכיתה ד'. נושא השיעור שלנו היום הוא כיצד עימות הופך למריבה. שמי מיכל טייטל, אני יועצת חינוכית מומחית מהשירות הפסיכולוגי חינוכי ייעוצי במשרד החינוך. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים, בדרך כלל שיעור כישורי חיים, אנחנו עושים אותו ביחד עם המחנכים בכיתה, יושבים במעגל. יושבים ביחד וקרוב, אבל היום השיעור שלנו הוא רחוק, הוא נעשה בתוך אולפן, אבל אנחנו נעשה הכל כדי שאנחנו נוכל להרגיש קרוב. שגרה, אנחנו היום בשגרה שהיא שגרה שונה, שגרה אחרת, ואני אשמח מאוד לדעת איך אתם מסתדרים בשגרה שכזאת. שגרה שפתאום אנחנו אה, קמים בשעה שונה בבוקר, לומדים בפיג'מה, אנחנו... אה, מתנהלים אחרת, השעות שלנו שונות, יש לנו הרבה הרבה דברים חדשים בתקופה האחרונה. חשוב להגיד, אנחנו מצד אחד מאוד שמחים וכיף לנו, ומצד שני אנחנו גם קצת דואגים להורים, דואגים לסבא וסבתא, מתגעגעים אולי, וחשוב להגיד, גם, אולי מתגעגעים גם לשגרה, ליום יום שלנו, לחוגים, ואפילו אולי לבית הספר. חשוב לי להגיד לכם דווקא ברגע הזה שלכולנו יש כישורי חיים. כישורי חיים זה הכוחות והיכולות שיש לנו בפנים. אותם כישורים ויכולות שעוזרים לנו להתמודד במצבי חירום, להתמודד במצבי לחץ, אותם כישורים שעוזרים לנו להתמודד במצבים חברתיים, שגורמים לנו ועוזרים לנו להרגיש אכפתים, להרגיש קרובים, להתעניין באחר. לשאול שאלות, להיעזר, ואפילו לבקש עזרה. אותם כישורים שעוזרים לנו לקחת נשימה וללמוד קצת על החוסן שלנו ומה עוזר לנו בימים האלה, ואפילו ללמוד עוד דברים שיכולים לעזור לנו לעבור את התקופה. אותם כישורים שגם מותר לנו גם לחייך ולשמוח ולקוות שבאמת יהיה יותר טוב. אז יוצאים לדרך. מה נלמד היום בשיעור? היום בשיעור אנחנו נלמד מה אנחנו מרגישים בזמן אימות או סכסוך. אנחנו גם נלמד כיצד אימותים מחריפים ומסלימים והופכים למריבה. אנחנו נדבר על המחשבות ועל הרגשות בזמן האימות וננסה גם להתבונן ולנתח איזשהו אימות, אימות שחווינו, שהיה לנו בתקופה האחרונה ובכלל. אז רגע לפני שאנחנו מתחילים, מה צריך לשיעור? לשיעור שלנו אנחנו אה, מתבקשים למחברת או דף, מה שיש לנו בהישג היד, עיפרון, כלי כתיבה וצבעים. אה, אני אתן לכם ככה 30 שניות להתארגן, אפשר גם לשים, לכם, לשים איזשהו כוס מים, בקבוק, שיהיה לכם ליד ויהיה לנו נוח, אז כלי כתיבה, מחברת וצבעים. ואנחנו כבר יוצאים לדרך. אז אני מקווה שכולכם התארגנתם והצלחתם להביא את הדברים ואנחנו מתחילים. אנחנו נתחיל היום בצורה שהיא קצת שונה, אנחנו נתחיל ביצירה. ואני אבקש שתנסו להיזכר בריב או בעימות שהיה לכם, אולי אפילו בשבוע האחרון, עם האחים, אולי עם ההורים, אולי עם החברים אפילו דרך כל מיני דרכים, או ריב שהיה עוד מתקופה ככה שקודמת, ותנסו לצייר במחברת שלכם, בצבע או צבעים, בצורה, צורות, את מה שאתם הרגשתם באותו אירוע. היה לנו ריב, עימות, מה הרגשנו באותו רגע. בואו ננסה לתת לזה צורה וצבע. מי שקשה לו יכול גם לקחת אה, ולכתוב משפט, לכתוב איזשהו סיפור קצר. אז אני נותנת לכם שתי דקות לצייר ציור בדרך שלכם שמביע את מה שהרגשתם. אז נשאר לכם עוד פחות מדקה לסיים את המשימה. מי שמסיים יכול לקום, אולי לעשות איזשהו סיבוב קצר בחדר ולחזור לכיסא, ואנחנו נחזור לעבודה. אז נשארו לנו עוד כמה שניות ככה אחרונות לסיים, ואני ככה חייבת לומר שאני אפילו סקרנית. אני סקרנית לראות את הצבע או הצבעים, אם יש צבע שככה יותר בולט, את הצורות שעשיתם, אם היינו בכיתה בטח היינו מראים אחד לשני, אבל אני ממליצה אפילו לצלם ולשלוח אל המחנכים, הם ישמחו לראות את הציור, את מה שעשיתם. אז אני רוצה להזכיר לנו קצת מושגים שלמדנו אותם שקשורים לעימות ומריבה. אז מה זה למעשה? עימות זה כשאני בחוסר הסכמה ראשוני. אני לא מסכימה עם זה שממולי. מריבה זה מצב של יריבות. במילה יריבות יש את המילה ריב. חוסר הסכמה או חוסר התאמה בין שני צדדים ויותר. מתי זה נגרם? עימות מתחיל כשלמעשה מישהו אומר או עושה משהו שקצת מרגיז אותנו. ואז אנחנו אולי נענה לו בכעס, והתגובה שלנו תגרום לו להתרגז יותר. ומתי זה הופך למריבה? זה הופך שכשאנחנו כועסים יותר ויותר, והוא כועס, ואנחנו כועסים, ואנחנו עולים בסולם, עד שהעימות הופך למריבה, שהרבה פעמים היא אפילו יכולה גם להיות אלימה. אז למעשה, כיצד אנחנו יכולים למנוע את המצב, אם אנחנו נבין מהם הם הגורמים? להסלמת העימות, אם נוכל להימנע מעלייה בסולם, או שנעלה רק שלבים בודדים בסולם, אז אנחנו לא נגיע לשיא של אותו סולם של האלימות. אני רוצה להזכיר לכם עוד מושג, שהוא נקרא סולם ההסלמה. סולם ההסלמה זהו כלי שלמעשה הוא יכול לתאר לנו כיצד מעימות, שמתחיל ככה בקצת רוגז, אנחנו עולים לאט לאט ומגיעים למריבה לסכסוך. למעשה שני הצדדים בעימות מרוגזים ומחיסים האחד את השני, וככה העימות לאט לאט מסלים והופך להיות מריבה. אם נסתכל בתמונה, אנחנו רואים את הילד בהתחלה שהוא קצת מרוגז, בהתחלת העימות, וככל שעולים בשלבים, הוא כועס מאוד, הצבע פה האדום, הוורוד, ממחיש לנו את המריבה. אז עכשיו אני הולכת לספר לכם סיפור, שנקרא זה המקום שלי. אני מזמינה אתכם לשבת בכיסא. ולהירווח ככה בכיסא, להיות חשובים לסיפור, כי בסוף הסיפור אני הולכת לשאול אתכם מספר שאלות. בשיעור השלישי, הכיתה הייתה מסודרת בצורת חטא. ככה אהבה תמי, המורה למדעים, ללמד. אני רוצה לראות את כולכם, הייתה אומרת תמיד בחיוך. אחרי ההפסקה, נכנס תום לכיתה, מתנשף ומזיע לאחר משחק כדורגל סוער במגרש. פתאום ראה תום את מיכל יושבת במקום שלו ליד טל. אני ישבתי בכיסא הזה, אמר תום למיכל. מה פתאום? על מה אתה מדבר? זה הכיסא שלי, קבעה מיכל נחרצות. אני ישבתי בכיסא הזה גם בש... בשיעור שעבר וגם לפני שבועיים. קומי, פקד תום. זה הכיסא שאני ישבתי עליו. אני בטוחה במאה אחוז, החזירה לו מיכל בתקיפות. משקפופרית, את לא רואה שזה בדיוק המקום שבו אני ישבתי? אולי תחליפי משקפיים. מיכל ממש כבר התעצבנה. אני יודעת למה אתה רוצה לשבת כאן, כדי שטל יוכל ללחוש לך באוזן את התשובות לשאלות של תמי. כולם יודעים שמדעים זה לא הצד החזק שלך? את המשפט האחרון אמרה מיכל בקול גבוה יותר, כדי שגם האחרים ישמעו. תשתקי ואל תדחפי את האף הארוך שלך לאן שלא צריך, צעק תום. עכשיו הוא איבד לגמרי את העשתונות. אפשר לחשוב שהאף שלך יפה יותר, הקצה אותו מיכל. אם את לא קמה עכשיו מהכיסא, אני מרים אותך בכוח איים, תום. נראה אותך, אתה תמיד מאיים ולא עושה כלום, אמרה מיכל בלגלוג. תום כבר לא יכל להתאפק. הוא התקרב למיכל ומשך אותה בכוח מהכיסא עד שנפלה על הרצפה. מכירים כאלה מקרים בתוך הכיתה שלנו? בכיתה שלכם, מקרים שבהם תופסים אחד לשני את הכיסא, אולי גם בבית, שיושבים במקום בספה. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו ננסה קצת ללמוד מהסיפור. אני מבקשת שאתם תציירו במחברת שלכם סולם ארוך, סולם שיש בו שבעה שלבים. ואחר, לאחר, בשקף הבא, אני אראה לכם למעשה את המשפטים, ואני אבקש שאתם תסדרו את המשפטים. ואתם תסדרו אותם מהתחלת העימות, מהרגע שהתחיל למעשה העימות בין תום ומיכל, לבין הרגע שיא, אותו, אותו חלק שאנחנו מדברים, שכבר הפכה למריבה, ובמקרה שלנו למריבה אלימה, כי תום היה אלים כלפי מיכל. אז לצייר סולם ארוך ולכתוב במחברת, תכף אנחנו נעבור לחלק שבו אתם תסדרו את המשפטים. אז יש לכם עכשיו שלוש דקות, אני אקריא לכם רק את המשפטים שיהיו לכם. המשפט הראשון זה אם את לא קמה עכשיו מהכיסא, אני מרים אותך בכוח, היא אם תום. שניונת. משפט שני זה תום ראה את מיכל יושבת במקום שלו. המשפט השלישי, אני ישבתי על הכיסא הזה גם בשיעור שעבר וגם לפני שבועיים, קומי פקד תום. המשפט הרביעי זה הכיסא שאני ישבתי עליו, אני בטוחה 100% החזירה לו מיכל בתקיפות. המשפט החמישי, תום אמר, משקפו משקפופרית, את לא רואה שזה בדיוק המקום שבו אני ישבתי? אולי תחליפי משקפיים? המשפט השישי זה, תום כבר לא יכול להתאפק. הוא התקרב למיכל ומשך אותה בכוח מהכיסא עד שנפלה על הרצפה. במשפט השביעי מיכל אמרה בקול גבוה, אני יודעת למה אתה רוצה לשבת פה, כדי שטל יוכל ללחוש לך באוזן את התשובות לשאלות של תמי. כולם יודעים שמדעים זה לא הצד החזק שלך. אז יש לנו שבעה משפטים ואנחנו הולכים לסדר אותם. מהנמוך, שזה למעשה התחלת העימות עד השיא ולסדר את הרצף לפי הסיפור שסיפרנו. אוקיי, okay, אז יש לנו עוד דקה לסיים את המשימה. אני מקווה שזה ככה לא מסובך מדי. מי שכבר סיים יכול אולי לקום, ללכת לשתות, לחזור, ועוד חצי דקה אנחנו נחזור למשטר. אז יופי, חזרתם אליי, ולפני שאני מציגה לכם את התשובות, אני בטוחה שככה חשבתם ועבדתם יפה, אז אני אעבור לתשובות, ולמעשה אתם רואים פה את הסדר הנכון, אני נותנת לכם ככה להסתכל ולבדוק, אני כבר שומעת ברקע קולות יש, yeah, הצלחתי, וגם אם לא. לא קרה כלום, העיקר שאנחנו מנסים, ואנחנו למעשה ככה פתאום רואים מקרים ודברים שקורים לנו ביום-יום. אז כמו שאתם רואים, התחלת העימות הייתה כשתום רואה את מיכל יושבת במקום שלו. למעשה, בדרך יש לנו כל מיני דברים שהיו שם שמסלימים את המצב. ומזה כמובן מסתיים, והשיא של האירוע היה כשתום כבר לא יכול להתאפק, הוא מתקרב למיכל ומושך אותה בכוח. אבל אם תסתכלו מה היה בדרך, היו שם כל מיני דברים שיכול להיות שאם הם היו נעצרים שם, לא היינו מגיעים לאותו רגע שיא. אז אנחנו נמשיך קדימה, ואני רוצה שתסתכלו על הסולם שאתם יצרתם במחברת, ותסמנו לכם. במרקר, אדום, כתום, מה שיש לכם, את המשפט שלדעתכם הוא המשפט שלמעשה הפך את האירוע מעימות למריבה. כי היה משהו שהסלים את המצב והביא כבר לקיצוניות של אותה מריבה. אחרי שאתם תסמנו במרקר, אני רוצה לשאול אתכם מספר שאלות. ואת השאלות האלה כמובן, אתם אחרי שתסיימו, אתם uh, תעבירו את התשובות למחנכים, אם uh, דרך הטלפון, המייל, כל uh, מורה, מה שנוח לו. אז אני אקריא את השאלות. השאלה הראשונה שואלת, מה המעשים שעשו תום ומיכל שהסלימו את העימות? מה היה שמה? ש... זה התחיל מזה שתום רואה את מיכל. מה הסלים שמה את העימות, כמו שאומרים, והגיע לאלימות? שאלה נוספת היא כיצד מיכל ותום יכלו לפעול אחרת כדי שהעימות לא יסלים? האם היה להם עוד דרכים, עוד משהו שהם יכלו לעשות כדי שהעימות לא יסלים? שאלה הבאה היא איך יכלו לבטא את הכעס שלהם בצורה יעילה? אני בטוחה שבכיתה אתם הרבה פעמים מדברים על כעס ומדברים על איך אפשר להפוך את הכעס שהוא יהיה בצורה שהיא לא פוגנית, שלא, כמו שאומרים, אחר כך יש לה מחירים. אז איך? מיכל ותום יכלו לבטא את הכעס בצורה אחרת. שאלה הבאה היא כיצד הגורמים, סליחה, מה הם הגורמים שיכולים לדעתכם להחריף עימות? מה הדברים שמחריפים לנו עימותים? יש כל מיני דברים שהם גורמים לעימותים להפוך להיות קשים יותר. אז אני אתן לכם עכשיו שלוש דקות לענות על השאלות, אתם תסיימו ותשלחו אותם למחנכים. בבקשה. אז יש לנו עוד פחות מדקה לסיים את המשימה. מי שככה עוד צריך עזרה, אפשר אולי להתייעץ, אם יש אח, אחות, אמא, מישהו, אבא, שאפשר לשאול אותם. ואנחנו עוד מעט נסיים את המשימה וננסה ככה לעבור הלאה. אז עוד קצת. אז איזה כיף, אנחנו ממשיכים. אני מקווה מאוד ככה שכולם סיימתם, ומי שלא, אז אפשר גם לסיים אחר כך בסיום המשדר, ולשלוח כמובן את התשובות למחנכים. <אם> אני רוצה עכשיו קצת לדבר על מה הגורמים שמסלימים עימות, ואני אגיד שאם היינו בכיתה אז הייתי שואלת ושומעת אתכם, אבל אנחנו נעשה את זה, ואני בטוחה שאתם ככה עושים את זה איתי ביחד. אז מה הגורמים שיכולים להסלים עימות? אז אחד הוא כשאנחנו בטוחים שאנחנו צודקים ואחר טועה. כמה פעמים קורה לנו שאנחנו בטוחים במאה אחוז שאנחנו האמת אצלנו ומי שממולנו הוא לא צודק. גם בסיפור שלנו, תום ומיכל, כל אחד בטוח שזה המקום ישיבה שלו. גם בבית בטח יש לכם לא מעט מצבים שהוא בטוח ואני בטוחה והוא לקח והוא, וכולנו בטוחים רק באמת שלנו. גורם נוסף שיכול להסלים עימות הוא כשאנחנו מאוד נסערים. כשאנחנו נסערים מה קורה לנו? אנחנו לא שומעים את מה שנאמר לנו. גם אם מישהו מנסה להגיד לנו, אנחנו כל כך עסוקים במה שאנחנו כבר מאמינים ויודעים, שאנחנו לא שומעים, ואז אנחנו יכולים להתנהג בהתאם למה שאנחנו, הסערה הזאת שנמצאת אצלנו בפנים, ולא הקשבנו למה שניסו להגיד לנו. לדוגמה, אם למשל מיכל ותום, או הייתה אומרת לו, אני רק רוצה את זה לשיעור הזה, או כל מיני דברים כאלה. גורם נוסף זה כשאנחנו משתמשים בקללות, בהעלבה, בטון תקיף, ובשפת גוף מאיימת כמה פעמים. אנחנו רואים אנשים שמתקרבים אחד לשני, אנשים שמקללים, מעליבים, לפעמים ככה אפילו פוגעים במקומות שמאוד מאוד רגישים. גם בסיפור, אם אנחנו ניזכר, של מיכל ותום, אז מיכל ותום קורא לה משקפופרית. כמה מעליב זה שאנחנו ככה לוקחים את הדברים שככה כל אחד זה מאוד מציק לו, ומה מיכל אומרת לתום? היא אומרת לו על החלק הלימודי, על זה שהוא לא מסוגל, שהוא צריך מישהו שיעזור לו, אז אנחנו משתמשים בקללות, אנחנו מעליבים וזה, וגם מתנהגים את זה בטון תקיף כמו שאמרנו, ובשפת גוף, וזה יכול להסדים את העימות. דבר נוסף שחשוב זה הסביבה, כמו שאומרים האנשים שנמצאים סביבנו ומחממים אותנו. אני לא פעם שמעתי, שאני, ככה, בכיתות שאני מלמדת, שאנשים אומרים, מה, שמעת מה הוא אמר לך? שמעת... אני לא הייתי מוותר, לא הייתי מוותר. מכירים את זה? אני בטוחה. ולכן כשהסביבה אומרת לנו כל מיני דברים ומחממת אותנו, אז נורא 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 קשה לא להגיב. וגורם נוסף הוא גורם שיושב על איזשהו פצע פתוח. כמו שאומרים, אנחנו לא מתחילים נדף חלק. אנחנו מתחילים אימות שלמעשה ממשיך עימות איזשהו סכסוך קודם, במיוחד כזה שכמו שאמרנו שלא שהוא נשאר עם איזשהו פצע פתוח ואז זה קל מאוד שזה יקפוץ מאוד מאוד גבוה ולא נוכל לעלות לאט לאט בשלבים של הסולם. אז דיברנו על חמישה גורמים שמסלימים עימות. דבר נוסף שאני רוצה לומר זה דברים שחשוב מאוד שנבין ונזכור זה שבהסלמה של עימות יש שני צדדים שתורמים להסלמה. זה לא שאני והצד השני אין לו שום חלק יש חלק וגם לא יש חלק. דבר נוסף זה שכעס הוא רגש לגיטימי, אבל אנחנו חייבים להיות מודעים לו. כי מה קורה הרבה פעמים? שהכעס מנהל אותנו, וכשהוא מנהל אותנו, אנחנו לא כל כך שולטים במצב וקורים כל מיני דברים. אז אמרנו, כשאנחנו מאפשרים לכעס לנהל אותנו, גם הסביבה נפגעת האחר, אבל גם אנחנו נפגעים. חשוב לומר שכשהעימות מסלים והופך למריבה, הרבה פעמים ישנה סכנה שהמשתתפים בו יאבדו את היכולת שלהם לשלוט על ההתפתחות וסיום. ברגע שאנחנו מאבדים שליטה, אנחנו כבר לא יודעים לאיפה זה יכול להגיע. ואז הרבה פעמים אנחנו רואים שני ילדים שמתחילים ממשהו קטן, ופתאום זה הופך להיות משהו ענק, ולפעמים אפילו עם פציעה. ויש דבר אחד מאוד שחשוב לי מאוד שתזכרו, וזה האחריות. האחריות להפסקת העימות, והאחריות הזאת היא של כולנו. היא גם של מי שמשתתף במריבה, אבל היא גם של הצופים, של אלה שעומדים מסביב. אז עכשיו כשדיברנו קצת על, למדנו על הסלמת עימותים, ולמדנו מה הגורמים, ומה הדברים שיכולים אולי לעזור, אני רוצה שתנסו להתבונן על התקופה הזאת שאתם היום בבית. אמנם זו רק תקופה קצרה, אבל התקופה הזאת היא תקופה שאתם נמצאים המון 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 שעות ביחד עם האחים, ביחד עם ההורים, לפעמים יש חדרים משותפים, מחשב משותף, טלוויזיה, ותנסו ככה להסתכל על התקופה הזאת. ואני רוצה לשאול אתכם, מה עוזר או יכול לעזור לכם לא לעלות בסולם ההסלמה, אותו סולם שאמרנו ולהגיע לשיא. מה יכול לעזור לכם לא לעלות בסולם? אז אני אתן לכם דקה ואתם תענו על השאלה וכמובן תצלמו ותשלחו למחנכי הכיתות. אז חזרנו, ואני מקווה שהצלחתם להבין מה יכול לעזור לכם בתקופה הזאתי לא לעלות בסולם הזה. אני ככה אתן לכם כל מיני עצות וטיפים מהניסיון שלי בבית הספר, בכיתות, וגם עם הילדים הפרטיים, שהרבה פעמים חשוב, זה כמובן, כמו שדיברנו, להכיר ולזהות מתי שאנחנו מתחילים את העימות, לשתף את האנשים סביבנו, להיעזר, ולנסות, כמו שאומרים, לעצור ולא להגיע להסלמה. אז לסיום, ראינו היום ולמדנו, אמנם שיעור כישורי חיים מרחוק, אבל אני חייבת להגיד לכם שהרגשתי קרוב. אה, אני רוצה לומר שבתקופה הזאת חשוב מאוד לא להישאר לבד. חשוב מאוד אה, לפנות למשפחה, לחברים, לאחים, למורים, למחנכים שלכם, וחשוב מאוד לשתף אותם במה שאתם מרגישים ובמה שעובר עליכם, ולשתף. חשוב מאוד לשמור על קשר. וגם להתעניין באחרים, הרבה פעמים אנחנו רוצים שיתעניינו בנו, גם אנחנו יכולים ליזום ולהתקשר לאנשים ולהתקשר לסבא וסבתא ולהתעניין ולברר מה שלומם, זה גם הזדמנות לדאוג לאותם חברים בכיתה שאנחנו יודעים שאולי בתקופה האחרונה עברו תקופה ככה יותר מאתגרת ואולי אותם חברים, ילדים שאין להם הרבה חברים, אז ההזדמנות שלנו להתעניין בהם ולשאול לשלומם. אז אנחנו ניפגש בשיעור כישורי חיים הבא, ואני רוצה להגיד לכם המון תודה. להתראות.